חברים יקרים, מדינת ישראל מתמודדת כעת עם שלושה משברים דרמטיים, הם שזורים עמוקות זה בזה. האחד החל לפני כ-80 יום, והוא משבר הקורונה. זהו משבר משמעותי שהשלכותיו מרחיקות לכת על בריאותנו, על החברה שלנו ועל הכלכלה שלנו. בראש ההתמודדות עומד ראש ממשלת מעבר הנאשם בעבירות שיש עמן קלון. תחתיו נמצאת מערכת בריאות שהוזנחה קשות במשך למעלה מ-10 שנות שלטונו בשל רשלנות מנהיגותית ותת תקצוב. על מנת להשכיח את אותה הזנחה מתמשכת, אנו זוכים ערב ערב למנה קדושה של הופעות מגוחכות ומהלכות אימים של הנאשם. בינתיים, בשל אותה הזנחה, אנחנו בהסגר שלא ידוע מתי יהיה לו סוף. המשק כמעט משותק ומספר המובטלים מגיע כבר למאות אלפים. כשבהנהגה הפלילי פוגש את הבריאותי, כנראה שעה מפסיד. המשבר השני הוא משבר המנהיגות, והוא נמשך כבר שנים רבות. למעשה, שנים רבות מדי. ישנם סוגים שונים של מנהיגות, אבל המוצלחים שבהם מתבססים על דוגמה אישית. כן, משהו שאי אפשר לקנות במרכולים, ולאו דווקא בגלל היסטריית הקורונה. דוגמה אישית של מנהיגים אמורה לגרום לנו להאמין בהם ולרצות לנו ללכת אחריהם. ראש ממשלת המעבר חף לחלוטין מכל דוגמה אישית. הוא משתמש בהסתה, שנאה ושיסוי על מנת לנסות ולזכות בראשות הממשלה. ואת זה שמענו רק לאחרונה מעוזרו האישי הקרוב ביותר, נתן אשל. ראש ממשלת המעבר שלנו הוא גם אדם הנאשם בעבירות שיש עמן קלון. כדי שתבינו עד כמה זה בלתי נתפס, אומר לכם את מה שיאמר לכם כל ראש שב"כ, מוסד, מפכ"ל או רמטכ"ל. אדם הנאשם בפלילים ובעבירות שיש עמן קלון לא היה יכול להיות לוחם או מפקד בשום זרוע ביטחונית, משום שזה לא עובר אפילו את הסף. אין סיכוי שמישהו כזה היה יכול לפקד על לוחמים או הלוחמות. המשבר השלישי שאנחנו עוברים הוא משבר הדמוקרטיה הישראלית. בימים אלו אנו מוצאים את עצמנו בעיצומו של משבר בריאותי לאומי חמור, תקועים עם הנאשם בפלילים שמצליח יומיים לפני פתיחת משפטו לסגור את בתי המשפט בצו חירום, ולאחר מכן לתדהמתנו ובחסות המשבר הוא משתק גם את בית המחוקקים שלנו, זה שרק לפני שבועות מעטים נבחר. אין מדינה דמוקרטית אחת בעולם שמתמודדת עם משבר הקורונה בימים אלו שהרשות השופטת והרשות המחוקקת שלהם מושבתות ואינן יכולות לפקח על פעולות הרשות המבצעת. אותה רשות מבצעת שהסמיכה את השב"כ באופן חסר תקדים להפעיל אמצעים מיוחדים על מנת לעקוב אחר אזרחים במדינת ישראל לצורך המאבק בקורונה. אני יכול אולי להבין את חשיבות המהלך, אבל אני מוטרד ביותר מכך שהוא נעשה בתהליך ברוטלי של הרשות המבצעת וללא שום פיקוח פרלמנטרי. מי יכול היה לחשוב שנגיע למצב ההזוי הזה? אז בואו אני אפתיע אתכם קצת. היה מי שחזה כבר בשנת 2008 את האבסורד הנוכחי, וכך הוא אמר, אני מצטט, ראש ממשלה ששקוע עד צוואר בחקירות ואין לו מנדט ציבורי ומוסרי לקבוע דברים כל כך גורליים במדינת ישראל, קיים חשש, אני חייב לו להגיד אמיתי, לא בלתי מבוסש, שהוא יכריע הכרעות על בסיס האינטרס האישי של ההישרדות הפוליטית שלו, ולא על פי האינטרס הלאומי, משום שהוא נמצא במצוקה המיוחדת הזו, הכל כך עמוקה. האדם שחזה את התרחיש הנורא הזה ב-2008 הוא הנאשם של שנת 2020, בנימין נתניהו. רק שבניגוד מוחלט לבנימין נתניהו, אהוד אולמרט עליו דיבר נתניהו, התפטר מתפקידו והלך להגן על עצמו כאחד האדם בבית המשפט ונשלח לכלא ואף ריצה את עונשו. בנימין נתניהו, אני קורא לך, תתעשת. שחרר אותנו מלהיות בני הערובה שלך.
עשה את זה לטובת המדינה והעם. לך תגן על עצמך כאחד האדם בבית המשפט, ואם תזוכה, תחזור. חברים יקרים, אסור לנו לקבל את מה שמתרחש לנגד עינינו. זה כל כך גדול, ואנחנו כל כך עמוק בתוך זה, עד שקשה לנו לעתים להבין את זה. לכן אני מציע לכם את הכלל הפשוט. מה שנראה לכם כמו בנימין נתניהו, עושה קולות של נתניהו, זה בעצם אותו בנימין נתניהו. זה לא מישהו אחר. זה לא ווינסטון צ'רצ'יל של הקורונה, וזה לא מנחם בגין של הדמוקרטיה ושל השלום עם מצרים, וזה בטח לא דוד בן גוריון שהקים את מדינת ישראל. בואו נעבור עכשיו לבנימין האחר, בני גנץ, יושב ראש מפלגת כחול לבן. בזכות הקולות של רבים מכם, הוקם גוש של 61 ממליצים, כולם מתנגדי נתניהו. בזכותכם, בני גנץ קיבל מהנשיא את המנדט להקים את הממשלה. מאז הוא וחבריו רצים להקים ממשלת אחדות חירום קורונה, בראשה יעמוד ראשון אותו הנתניהו. זה מביש, זה אפילו מבזה. אני ועוד רבים אחרים שבחרו כחול לבן, אך ורק בתור הברירה הפחות גרועה, גילינו בימים האחרונים בעצב רב, שזו הייתה בחירה ממש ממש גרועה. חברים יקרים, אנחנו חייבים למחות בכל דרך כנגד הרס הדמוקרטיה שמתרחש לנגד עינינו בימים אלו. אחראי לה בראש ובראשונה נתניהו, ויהיה אחראי לה מי שימליך אותנו עלינו מחדש, אותו עלינו מחדש. על כן, אני קורא לכל אחת ואחת מכם, אל תאפשרו לבנימין השני להמליך את בנימין הראשון שוב עלינו, משום שמגיע לנו משהו אחר, גם אם המחיר הוא חלילה, עוד בחירות. משום שכל ממשלה שתקום עם הנאשם בראשה, היא הממשלה שתנציח את השחיתות, את הפילוג, את השיסוי ההדדי, אותה מוביל הנאשם. והמשהו האחר הזה הוא מדינה יהודית ודמוקרטית אמיתית, נקייה משחיתות, עם שלוש רשויות מתפקדות, עם מפלגות שיש להן אידיאולוגיה וערכים. מדינה שיש בה שוויון זכויות מלא ואמיתי לכל אזרחיה. מגיעה לנו מדינה שפועלת ללא לאות לאחדות ולחיבורים בינינו, ימין, מרכז ושמאל, מזרחים ואשכנזים, דתיים וחילונים, יהודים בארץ ויהודים בתפוצות, יהודים ולא יהודים. מגיעה לנו מדינה שאין בה מילימטר אחד אפילו של גזענות, שמכבדת את המיעוטים שבתוכנו ומשלבת אותם בכלכלה ובחברה הישראלית. כן, אותם אזרחי הישראלים, אזרחי ישראל הערבים, שמהווים כ-20% מאזרחי המדינה ומהצוותים הרפואיים שנלחמים ברגעים אלו בבתי החולים, יחד עם עמיתיהם היהודים במשבר הקורונה, במסירות, במקצועיות ותוך סיכון עצמי רב. מגיעה לנו מנהיגות נקייה משחיתות, בעלות דוגמה אישית, אומרת לנו אמת ללא מורא. מגיע לנו פשוט עתיד טוב יותר. אנחנו נמשיך להיאבק על עתיד הדמוקרטיה בבית המשפט העליון, נאבק בהפגנות וירטואליות ונאבק בהפגנות בשטח בהתאם להנחיות. נמשיך להיאבק בכל דרך חוקית ודמוקרטית, כי אסור לקחת את מדינת ישראל היהודית והדמוקרטית כדבר מובן מאליו, אפילו לא לרגע אחד. הקרב הנוכחי על הדמוקרטיה לא פחות חשוב ממלחמות העבר. שמרו על עצמכם, שמרו היטב על בריאותכם בהתאם להנחיות, אבל אל תוותרו בשום פנים ואופן על עתיד טוב יותר לדמוקרטיה שלנו. תודה רבה.